נשמע? מה קורה? בסדר, מתרגשת? מאוד. יש אמרה, לא ראינו, לא קרה. אז כאילו, עד שלא ראינו את הבן אדם, לא האמנו שאת מתחתנת. לא ידעו שיש לי זוגיות, כאילו. 4 שנים אני עם בן אדם שלא יודעים שאני בזוגיות. בן זיני עבד עלינו שהוא בזוגיות, אז אמרתי, אולי גם רוסלנה. לא. סגירת מעגל שלי בגדול, אני מכיר את רוסלנה המון שנים, ואני שמח להיות ביום חתונתה. לגמרי, מתי אתם הכרתם? אני ורוסלנה. לפני 6 שנים בערך. מה, איך קרה החיבור? היה לה פעם איזה אקס מפורסם שקראו לו אייל גולן, והכיר בינינו. כן, מה, אתה זוכר את אותו מפגש מרגש? כי בסוף הוא נותר בחוץ ואתם נשארתם חברים. ברור, מה זאת אומרת? אנחנו מכבדים את כולם. אבל כולם... מה קרה שם במפגש? מה, באת אליהם הביתה? כאילו, איך... הזמינו אותי לחזן גת. חיזנו גת, כולנו, אחד. גם רוסלנה מחזנת גת, שתדעי. מאז שהיא בזוגיות שוב, ככה הם חזרו, נראה שהזמן... אני לא יודעת אם היא בזוגיות שוב, אני לא יכולה לעלות על הדברים האלה. לא, אני אמרתי לך, אני מאמרת שיהיה קאמבק, יהיה איזה סיבוב שני. לא, הם באו, את יודעת, בידיים חבוקות, כאילו מה, זה לא אומר קאמבק? זה מציר כוונות חד משמעי. את אומרת זה רק בשלב הצהרת הכוונות. תשמעי, אצל מאיה אין לדעת, you know. אבל נראה לי שכן, אם הם באו לפה ביחד יד ביד, אז יש פה הצהרת כוונות רצינית. את פחות תומכת בקשר, אני מבינה. אני לא עושה קאמבקים. לא. את בן אל עכשיו רווק, אם בר זה נגמר. אני לא מתערבת, אני לא תומכת. קודם כל היא תעשה מה שהיא רוצה, זה החיים שלה. והיא תעשה מה שבא לה. חייבת ככה לחזור למסיבת הרווקות. היה נראה שאת חווקת איזה בחור. הוא גיי. לא, הוא לא היה גיי. הוא לא היה גיי? למה את סתם אומרת? הוא לא היה גיי. שתקווה יודעת דברים. ראינו שאת וליאור דואק, חזרתם לקשר. אנחנו לא חזרנו לקשר, אף פעם לא הפסקנו להיות בקשר, האמת היא. אנחנו תמיד בקשר, אנחנו לא מתעדים את הדברים. בצורה, את לא אימצת מאורטל את הטיפ של אני לא חוזרת לאקסים. למה לא חוזרת לאקסים? כאילו, איך הסקת את זה? היא אומרת, אני לא חוזרת לאקסים, את אומרת, אני בקשר עם ליאור, קשר חוזר ונשנה. לא קשר חוזר, אמרתי, אף פעם לא הפסקנו להיות בקשר. תמיד אמרתי ותמיד סירבתם להאמין, אבל אנחנו חברים טובים. אבל חברים, חברים, בואי. חברים, חברים. תדעתם ש... לא, אנחנו חברים, חברים, וזוכרים כל רגע.